בוקר טוב, קוראים לי נועם בוסקילה ואני מחזיק בידיים שלי את ינאי מיכאל המתוק. סיפור שהוא מבחינתנו זכינו לפני 9 שנים בחנוכה. נסעתי לנתיבות לרב יורם, זכותו תגן עלינו, ואז נולדו לי 3 בנות. היו לנו 3 בנות, זכינו ברוך השם ל3 בנות גדולות. וניגשתי לרב בסוף השיעור, בסוף הלימוד, אחרי התפילה בנץ. אמרתי לו, הרב יורם, זכינו שבורא עולם זיכה אותנו ב3 בנות מתוקות, אבל אנחנו רוצים בקשה לבן זכר, בעזרת השם שנזכה גם לבן. הרב יורם חייך את החיוך המתוק שלו, שם לי יד על הראש ואמר לי, כמספר הבנות, מספר הבנים. לפני 9 שנים אני מסתכל על הרב, אני אומר לו, הרב, בן אחד משהו, איפה יבואו 3? אבל ברוך השם, נולד לנו הבן הגדול הראשון, נולד הבן השני, וכשאשתי הייתה בהיריון, ברוך השם, לפני, בסקירת מערכות הראשונה, בחודש רביעי, אז האחות בבית חולים אומרת לה, מזל טוב, יש לך בת. אני מסתכל, אני אומר, נשמה, הרב יורם ברך, מספר הבנות, מספר הבנים. אני לא יודע מה, אני לא יודע, אתה הרב יורם, אני לא מכירה, יש לך בת. אמרתי, טוב. הגענו בסקירת מערכות הגדולה, הרופא מאוד בכיר שעשה את הבדיקה, לא שצריך להיות חכם גדול, כי אני צריך להסתכל נכון. הרופא הבכיר הסתכל, אמר, מזל טוב, יש לכם בן. אמרתי לו, מה אתה אומר, הרב יורם כבר ברך, כמספר הבנות, מספר הבנים. אז זכינו ונולד לנו הבן השלישי. ככה עשינו, ברוך השם, זכינו ל3 בנות ו3 בנים, שברכת הרב יורם מיכאל התגשמה, זכינו לברכה הגדולה הזאת, והיה לנו מאוד חשוב שמשהו מהרב יורם יהיה בצדיק המתוק הזה, ונתנו לו את השם השני של הרב מיכאל, ינאי מיכאל, זכותו תגן בעדנו ועד כל עמו ישראל.